העגבניה זה לא חמץ מתוק, זה טעם. הצ'רי טומטוס לא מכילות את הטעמים של העגבניה. It had to be you. It had to be you. בעגבניות כאלה ב6 בריקס, בול. יש טעם נכון. מטורף. אתם אף פעם לא יודעים את זה מהצד השני. צבע זה נכון, אדום מלא, אנחנו לא מכירים צבע כזה. נכון. בארץ אנחנו מכירים כתום. זה הצבע, אנחנו לא מכירים אדום. יש בה משהו מדהים, יש בה ג'ל מאוד מאוד חזק, שב10% שומן, שמן זית ברוטב, כבר מתקיימת לי אמולסיה מלאה. בכל עגבנייה אחרת אני צריך להגיע ליחסים של 25% שמן זית ו75% נוזל כדי להגיע לאמולסיה. זה אומר שתוך 2 דקות אני מצליח לייצר רוטב. אתה רואה את זה חי, אני לא רואה את זה חי. אני רואה את זה מבושל, זה הבדל נורא גדול. אז בגלל זה... אתה מטפח אותה לחי, ואני מאבד אותה למבושל.